חסן מנסה למצוא עכשיו את צלמה במרכז, 1-0! יופי של מסירה של מנור חסן וליקויים גדולים מאוד במרכז ההגנה של הפועל כפר סבא. צלמה מנסה לעבור את אקלס דה סילבה, מצליח, אבל הוא צריך למסור רוחב. אולי זו ההזדמנות של אליאב, אליאב חייב לבעוט! 2-0! ארז אליאב עושה שם מאומות ברחבה של הפועל כפר סבא, מצליח להשכיב את כל ההגנה, ובדקה 15 זה כבר 2-0. איפה דה סילבה, איפה שחברי, איפה איבגי? זרקו, שוב אבו בקרי, אולי עכשיו שלב מנשה, זה הטעות, נפו 2-1! איזו טעות של רפי כהן, ואבי כנפו מצליח לצמק את התוצאה כשאנחנו בדקה ה-16, בעיטה טובה של שלב מנשה פוגעת בדשר רגע לפני. עכשיו קרבליו יכול להגביה, הכדור שלו עולה טוב, רפי כהן טועה! ושלב מנשה מול שער חשוף, מחריץ. סלמי נמצא שם, גם אליאב. וזה הלגיחה של חיימוביץ' מעל השער, איזו התרוממות של זאב חיימוביץ'. אבו בקרי, זו ההזדמנות של תקווה, אולי עכשיו יבוא השוויון, תקווה! ובונפיטו כמעט כובש שער עצמי. בוקסמבוי, גזל, שבחון, מעביר למרכז, בוקסמבוי, עדיפה גדולה של איבקי,